להודות לכם על האירוח המאוד מלבב, מחמם את הלב. אני חושב יותר חשוב מכל הדיבורים, כמה אנחנו כבר נזכור עוד כמה שבועות, אבל החום, המגע, אני לא אשקר לכם. אמרתי לה כמה חברים וקרובי משפחה שאני מגיע ומהפכם לאירוע הזה, כל אחד, בלי יוצא מן הכלל, אתה משוגע, אתה מסתכן. אז אני, הזמין אותי חברי אמיתי, השייח אחמד שיושב פה למעלה, שאלתי אותו, יש בעיה בכלל? אז הוא אומר, זה המקום הכי בטוח במדינה. יש לי אימון באדם, זה אדם שאני מאוד מעריך, מאוד מכבד, הוא אומר, אני מאמין לו. אני מגיע, רק חום. חום, זה הדבר חשוב, יותר חשוב מהדיבורים. החום, האנושיות, לחיות את זה, לחוות את זה, זה אי אפשר, לא בפייסבוק ולא בוואטסאפ ולא באימייל. אתה חש את בני אדם, את הסבלנות. אז כל הדיבורים לא נזכור, אבל זה שישבתי ליד השף, שאפשר לחבק אותו, זה מה שאני אזכור. מניח שגם אתם. ועוד דבר, לפני שאני התחלתי, מאוד נהנה להיות שוב בבית ספר, אני קודם כל התלבושת האחידה שלכם, החוצות הסגולות, אני מאוד מזדהה עם זה. גם אני באתי מחוץ לארץ, אז גם אני הייתי עם חוצה כחולה כל יום 13 שנה, וזה מחזיר לי אותם שאני ממש קמים בבוקר, לא צריך לחשוב, זה אותו תחוצה, כל יום תחוצה, תענוג. וחוץ מזה, רוצה לומר לכם, אני הייתי פה בארץ מורה הרבה שנים, אף פעם לא ראיתי את המשמעת שיש בבית הספר הזה, והכבוד, מדהים, פשוט מדהים, כל הכבוד לכם. ולא רק זה, מטופחים, נקיים, ואני כבר שמעתי את נור הבוקר. מדהים, פורק תענוג, שוטפת, מיד ביטחון, נוכחות, ממש תענוג. עכשיו אני מתחיל. טוב, עוד שתי דקות. אני אמור, אז כל זה לא הייתי אמור לדבר, אני אמור לדבר על יהדות. מה המטרה של היהדות? אתם גרים יחד עם יהודים באותה מדינה, אז מה רואים שאנחנו עושים? רואים כל מיני מנהגים מוזרים, אנחנו קוראים להם מצוות. אתם רואים שבסוכות אנחנו יושבים בבתים קטנים ומנענעים עצים קטנים כאלה, לולבים. אתם רואים שבפסח אנחנו אוכלים מצות ולא אוכלים לחם. אתם רואים ביום כיפור לא אוכלים בכלל. יש לי פה את בגד מיוחד מתחת הבגדים העליונים. הדתיים שמים כיפה, הדתיות כיסוי ראש. הרבה מצוות, מעשים דתיים כאלה שצריך לעשות. אז אפשר לחשוב שזה העיקר, זה מה שרואים. אבל זה לא העיקר. בתורה שלנו, בתורה יש חמישה ספרים. גם קוראים לזה לפעמים חומש, חמש. חמישה ספרים. בכל הספר הראשון אין שום מצווה. רק בספר השני, באמצע, מגיעים למצוות. אז מה העיקר? כנראה המצוות זה לא העיקר, כי יש ספר שלם בלעדיהם. אז אולי העיקר הוא הסיפור של היהודים. נתחיל מאברהם אבינו? גם הוא לא בהתחלה, הוא באמצע הספר הראשון מתחיל. הסיפור של אבות של האומה. אז מה המטרה? התורה מתחילה בבריאת העולם. איך נברא העולם? אבל למה? למה זה חשוב? מה זה ספר מדע? אני צריך לדעת כמה ימים, מה בכל יום, מה הסדר? אבל יש שם תיאור שהעולם התחיל בבלגן, והתקדם להיות מסודר, ואחרי שישה ימים, הרבה יותר יפה, אבל רחוק משלם. הוא ריק, הוא לא מפותח בכלל, יש הרבה מה לעשות, הרבה מה לבנות. ואז עוד בפרק הראשון נברא האדם, ושם נאמר פסוק אולי החשוב ביותר בכל התורה,
שהאדם נברא בצלם אלוהים. צלם אלוהים, מה זה צלם? האמת, אני לא יודע בדיוק מה זה צלם, אבל כנראה בעבורה, רפלקציה, כמו שרואים במראה, אולי צל, ניצוץ, משהו לא כמו אלוהים, אבל דומה, לא כמו החיות. משהו באדם דומה לאלוהים. למה זה חשוב? מה זה אומר? יש לזה חשיבות מעשית חשובה ביותר. ואני אגיד לכם את שלושת החשובים ביותר, מפני שכל אחד ואחד הוא צלם אלוהים. אדם, כל אדם, איש, אישה, שחור, לבן, חום, כל גזע, כל דת, כל גיל, כל מצב בריאות, נכה, עיוור, כל אדם, קודם כל, יש לו ערך אינסופי, כמו אלוהים. יש לו ערך אינסופי. הוא שווה לכל אדם אחר. ודבר שלישי, כל אדם שונה זה מזה. מיוחד. יש לו ייחודיות. שלושת הדברים האלה, אינסופי, שווה, מיוחד, יש לכבד ולהעריך בכל אדם. אז אומר אלוהים לאדם, אתה צלם אלוהים, לכן יש לי ציפיות גבוהות מאוד ממך, מצפה ממך לצאת, לבנות, למלא את העולם, ליצור. זה האחריות שלו. אבל אחרי קצת זמן, האדם עושה ברגן, והאלוהים צריך להשחית את כולם בבול. מיד אחרי הבבול, הוא מדבר עוד פעם, עם נוח הפעם. ועוד פעם, פעם שנייה, הוא אומר, אתה צלם אלוהים, אבל הפעם זה שונה. פעם ראשונה הוא אמר, אתה צלם אלוהים, לכן אני מצפה ממך לבנות, ליצור, למלא, לעשות, להשלים את העולם. אבל פעם הוא אומר דבר אחר. אם אתה שופך את דמו של מישהו אחר, דמך יישפך. למה? כי בצלם אלוהים עשה את האדם. לא רק אתה, לא רק אתה צלם אלוהים, גם זה ממולך צלם אלוהים. כולם צלם אלוהים. אני יש רק שתי דקות. אז אם כולם צלם אלוהים, וכולם צריכים לכבד, כולם צריכים להעריך, קופץ לסוף. אני אמור לדבר גם על סובלנות. אז עם ההקדמה הזאת, אם אמרנו שכל אדם בעולם, לא משנה איזה גזע, לא משנה איזה צבע, איזה דת, אז זה ברור מה הגישה של היהדות לסובלנות. היהדות רואה בכל אדם בבואה, רפלקציה של אלוהים. בכל אחד, לא משנה מי הוא, צריך לדאוג לו, לכבל אותו, לדאוג לחירות שלו, לרווחה שלו. בכל אחד הוא שותף במשימה לתקן את העולם. יש משל יפה שמופיע גם אצלנו ואצל היהודים, אותו משל מופיע אצל המוסלמים. אני רואה ש... אני מפספס משהו, אה? אותו משל, מספרים על קצב, אחד שחותך בצר, הוא חותך את היד שלו. אז מה, מבני שהוא חתך את היד השנייה, היד השנייה תקום ותנקום בו, תחתוך אותו בחזרה? הכל גוף אחד. אז כך כל אדם צריך להיות בחברו. אבל אדם דואג קודם לעצמו, וזה בריא, כך צריך להיות. אבל יש גם בני אדם אחרים. משפחה. וכולם אותו גוף בעצם. כמו אותו קצב שחותך. כל המשפחה זה גוף אחד. אז אדם מבין שיש לו משפחה. סליחה. אבל חוץ מהמשפחה הזו שלך, יש משפחות אחרות, נוספות. אז כבר הרבה זמן בני אדם התארגנו לא רק למשפחות, אלא גם לחמולות, לשבטים, וכולם דואגים זה לזה, ואוהבים זה את זה. כי כל השבט זה כמו גוף אחד. גם זה מצוין. אבל יש שבטים אחרים.
אז כבר כמה מאות שנים, כמה מאות שנים, יש עמים, אומות, וגם זה טוב, שיש לך מחויבות לכל העם שלך, כי כולנו גוף אחד. ולזה הגענו. וזה חשוב, זה טוב, כולנו גוף אחד, כל אחד בתוך העם שלו. אבל גם זה לא מספיק. אנחנו צריכים לקחת עוד צעד אחד. יש הרבה עמים, וצריך כבר להיות בכולם שותפים לעבודה של תיקון העולם, לדאגה לזולת. בנוסף ללאומיות, יש אוניברסליות. כולנו, כל בני אדם הם חבריי. ביחד אנחנו חייבים לסיים את כל המלחמות, למגר את העוני, לסיים את הרעב, לדאוג לרווחה של כל אדם, כי אנחנו יכולים. וכל אחד נברא בצלם. אנחנו עוד רחוקים משם, אבל זאת המטרה, זאת הגישה, בשביל זה אנחנו כאן, וזה תפקידנו של כולנו בעולם.